אריאל כהן אלורו, שלום לך. שלום לך אבנר. אני הגעתי אליך ככה ממש במקרה, אני בתוך האינטרנט מצאתי ספר שאתה כתבת, זמין להורדה אונליין, והספר בעצם כולו עוסק בסוד המשיח, אם אני הבנתי נכון, ובין הרצון לקרב בין היהדות לבין הנצרות. ברשותך אני ירא שנייה קליפ קצר ונחזור. אוקיי. שלום, שמי אריאל כהן אלורו, אני גר בירושלים, אני דתי אורתודוקסי, כתבתי ספר שעוסק בבירור של הנצרות על פי מנקודת מבט יהודית דתית, ומה שאני מנסה לעשות בנוסף לבירור של כל הנושא הזה שקשור לישו, בירור הנושא הזה גם ביהדות וגם בנצרות, אני גם מנסה לעשות שלום בין היהדות לבין הנצרות. אוקיי, אריאל. אז באמת הייתי מעוניין לשמוע אם אתה יכול קצת לספר על עצמך, הרקע שלך, לימודים, השכלה. בגיל 28 חזרתי בתשובה. כמה שנים לאחר מכן פגשתי את הרב יצחק גינזבורג, ואז אפשר לומר שבאמת חזרתי בתשובה, או אפשר לומר באמת חזרתי לעצמי היותר אמיתי. כלומר שהחזרה בתשובה זה היה יותר התרחקות מעצמי מאשר התקרבות לעצמי. כשפגשתי את הרב גינזבורג, זה היה כאילו לגלות את עצמי בתוך היהדות, להרגיש את עצמי שם ממש, וכל המפגש בינינו היה בסוד המילה חן. זאת אומרת, כל הספר שלי הזה הוא מבוסס על המילה הזאת, חן. הוא שאל אותי שאלה ראשונה, מה שמך? אמרתי לו אריאל. במה אתה מתעסק? אמרתי לו אני מוזיקאי. איזה סוג של מוזיקה אתה עושה? אמרתי לו אני עושה מוזיקה סימטרית. ואז הוא אמר לי שסימטריה בעברית זה חן. ואז הוא הכניס אותי הביתה, הושיב אותי על השולחן מולו והתחיל ללמד אותי על חן. הוא אמר המזבח הוא נקרא אריאל, על שם אריה שהיה יורד ואוכל את הקורבן, והגובה של המזבח היה חן טפחים וכולי. זאת אומרת, הוא כאילו יראה לי כל מיני דברים שלמעשה קשורים לשורש נשמתי, ובמשך שעה שלמה מילאתי כמה גיליונות של גימטיות וכל מיני עניינים על חן, ופשוט מאז אותו מפגש גורלי, שבשבילי זה היה כמו לפגוש את אליהו הנביא, הוא נהייתי מה שנקרא שפוט שלו, הייתי הולך איתו לכל שיעור, ובכל הזדמנות היה נותן לי עוד תורה עליכם, לפני השיעור, אחרי השיעור, בדרך אל השיעור, וככה במשך כמה שנים, זאת אומרת, לאחר זמן מה, אמרתי, זיהיתי במילה הזאת חן, במושג הזה, זיהיתי את הסוד של המשיח, חן זה לא סתם מילה, זה למעשה הסוד של תיבת נוח. כלומר, התיבה של נוח זה המילה של נוח, שזה המילה חן, בגלל שתיבה בעברית יש את זה גם משמעות של מילה. אז יש במילה הזאת משהו שקשור לתכלית הבריאה, וגם כתוב בחסידות ובקבלה כל המושג של תיבת נוח זה קשור לעולם הבא, לתכלית, תכלית בגימטריה תיבת נוח. בקיצור, גיליתי פה את הסוד של המשיח, והחלטתי להתחיל לסכם את הנושא הזה, לכתוב ספר על המשיח, זה מבוסס על המילה חן, למרות שזה בכלל לא, מעולם לא היה הכישרון שלי לכתוב, גם כן לא הכישרון שלי להרצות דרך אגב, או ללמד תורה, אני מוזיקאי במקצועי,
אז התחלתי לכתוב וקראתי לספר, מה שעבדתי עליו בעריכתו הראשונה, שזה היה לפני 30 שנה, קראתי לזה ציפור מדברת חן. ציפור, כלומר, ציפור היא יודעת לשיר, היא לא בדיוק מדברת בדרך כלל. ידוע, יש איזשהו משל בחסידות, על מלך שהיה בדיכאון, היה בדיפרסיה, והביאו לו כל מיני לצנים וכל מיני דברים, שום דבר לא עזר. בסוף איזשהו איש חכם הביא לו ציפור שמדברת. היא לא מדברת כל כך טוב, אבל בעצם זה שהיא מדברת, שזה לא מנהגה לדבר, מהחידוש הזה הוא עברי, הוא יצא מהדיכאון. עכשיו דרך אגב, אצלי ציפור זה לא רק ציפור במובן של מוזיקאי, זה גם ציפור בגימטיה עשיו. חוץ מזה שבזוהר, בקבלה, מה שאנחנו נקרא ציפור, זה מושג של קבלה ציפור. אז יש פה גם כן, כל התורה שלי היא כאילו מצד עשיו. כלומר, מה זאת אומרת עשיו? אחד שחוזר בתשובה, הוא לא נולד דתי. עשיו זה יכול להיות גוי, אבל זה גם יכול להיות יהודי שחזר בתשובה, לכן עשיו הוא נקרא חזיר, שעתיד לחזור לישראל. אז כל חוזר בתשובה הוא בבחינת עשיו. החזיר גם מעלה גרה, זה גרים שבאים מצד עשיו וכו'. שעתיד חזיר... עתיד חזיר לעלות גרה, כלומר להביא גרים. עתיד חזיר לחזור בישראל זה פסוק שאתה מאוד מבסס עליו הרבה מהתיאוריה שלך. פעם זה מאמר של חזל, שלמעשה המקור שלו עבד, אבל צדיקים ציטטו את זה בשם חזל. אנשים ידועים כמו רבנו בחיי או אור החיים הקדוש מצטט את המאמר הזה, כלומר שזה מוסמך, למרות שאין כאילו את המקור של זה מהתקופה של חז"ל. אז בכל אופן, יש חזון בעם ישראל שעתיד חזיר לחזור לעם ישראל, זה אותו לשון, לשון נופל ללשון, חזיר שחוזר, אז ממילא זה גם נותן לנו לגיטימציה לכתוב ספר שעוסק בבירור של הנצרות, שעוסק במה שנקרא תורת עשיו. למה ניתנה תורה במזל תאומים? שאם יבוא עשיו ויעשה תשובה, אז התורה תהיה רלוונטית גם בשבילו, כפי שאמרו חז"ל. אז בכל אופן, התחלתי לכתוב ספר על המשיח, ועדיין לא חשבתי על נצרות בכלל, זאת אומרת, כתבתי על משיח ועל חן. אם חשבתי על עשיו, אז זה יותר במסגרת של חוזר בתשובה, כאילו להבין מושגים של רע של עשיו, מושגים של גו וכולי בקדושה. כן, הייתה לי נטייה לזהות את עצמי כעשיו, אם כי כעשיו שהוא חלק מעם ישראל שחזר בתשובה. בכל אופן, אני כותב על המשיח ועל חן, ותוך זמן יחסית לא רב, אני פשוט מגלה שכל מיני אלמנטים של הנצרות, כל מיני מושגים של הנצרות פשוט מופיעים, עולים מתוך הספר, כאילו צומחים מן הארץ, כן? אמת מארץ תצמח, לא ש... אתה עושה גימציו ואתה מתבונן במילים ופשוט אתה מגלה דמיון בין דברים שאני כותב עליהם ובין דברים שהם נמצאים בנצרות, אם כי בנצרות בבחינת נקודות בצורה לא מפותחת, אבל אני כותב על הדברים האלה בהרחבה ואני מגלה שלמעשה אני כותב ספר על הנצרות באיזושהי צורה. כן, בהתחלה אני מגלה את השילוש, את הכניסה להיריון מרוח הקודש, אחרי זה אני מגלה שבעצם אני כותב פה על הצלב, אני כותב על איזשהו מושג של קבלה שנקרא וי פי שתיים ברוחך אליי, שלכל אחד יש רוחה דיל אלה ורוחה דיל תטה, כמו שכתוב אלה תולדות נוח, אז כתוב בזוהר שיש נוח למעלה ויש נוח למטה, בקיצור זה איזה מושג של קבלה, אז אני כותב על זה, מפתח את זה וזה, באיזשהו שלב אני מגלה שלמעשה אני כותב על הצלב. וכן הלאה,
אני כותב על החמור של המשיח, כותב על החמור וכותב על החמור, באיזשהו שלב אני מגלה שאני בעצם כותב על גופו ודמו, שני אספקטים שונים של המשיח. בקיצור, מושגים של הנצרות פשוט מופיעים מתוך הספר. כן? אז זה היה דרך אגב, איך אני הגעתי לספר שבעריכתו הסופית, איך שהוא נקרא היום ימח שמו, כפי שהתחלתי לכתוב אותו לפני כ-8 שנים ביום ההתנתקות, הוא נקרא, בעריכתו הסופית הוא כבר נקרא ימח שמו, אבל זה ספר שהוא בפירוש, כהגדרה, עוסק במשיח באופן כללי, ובפרט בכל מה שקשור לבירור הנצרות. כמובן מצד נקודת השקפה, מצד מבחינת נקודת השקפה של היהדות האורתודוקסית, כמובן. אתה בעצם מציע ליהדות האורתודוקסית לבדוק את הנושא של ישו מחדש בצורה חיובית? בהחלט. איך המסר הזה מתקבל בתוך החברה הדתית שאתה חי בה? אז תראה, אני לא כזה רב חשוב או ידוע, אני בכלל לא רב למעשה. כמו שאמרתי, אני ציפור מדברת, אני לא יעקב שמדבר, אני ציפור שמדברת. אז זה אומנם חידוש, אבל מה לעשות, אנשים עדיין לא שמעו על הספר שלי, הוא לא נמצא בחנויות עדיין, אני לא מוכר, אז טוב, אז יש אחד כזה, איך אומרים, שנמצא באיזשהו עניין, שאנחנו לא בדיוק מבינים מה קורה שם, אבל בכל אופן אף אחד לא אומר גוואלד על הנושא הזה, כי בוא נאמר שיש לי את הכלים להציג את הנושא הזה בצורה נכונה לאנשים חרדיים, בצורה כזאת שלא גורמת להם לשבור לי את הפרצוף, כפי שזה קורה עם יהודים משיחים שהם רק אומרים ישו. אוקיי, אז אני יכול לדבר, לומר פי אלף יותר מהם על ישו, דברים פי אלף יותר טובים, ויחד עם זה הם מקשיבים והם שומעים והם מקבלים את מה שאני אומר. אבל בכל אופן, אין לי, אני גם באופן כללי, הפרופיל שלי הוא נמוך בכל מה שקשור לקשר עם העולם החרדי הדתי, אלא זה הכל גישות אישיות עם רבנים, עם אנשים, עם חברים, אין פה ספר, אין פה איזשהו מאמר עיתונאי שמישהו כתבו עליו בעיתון, ואז כל העולם מגיב לטובה או לרע, לא יצאתי. אז בוא נעזור לך רגע בפעם הבאה שמישהו פוגש אותך ברחוב, ורוצה לסוח איתך בעניין, האם אישה לצופה, האם אתה רוצה שנתנצר, שנעבור לנצרות, אנחנו היהודים? חז ושלום, המיסיון הוא הטעות הכי גדולה שעושים הנוצרים בנוגע ליהודים. בנוגע לגויים זה מצוין, בגלל שישו כשהוא היה בחיים הוא אמר אל תלכו אל הגויים, אני לא באתי אלא בשביל הצון העובדות בית ישראל. אבל כשהוא חזר מן המתים, לאחר שנשמתו נמסרה כבר לידי הגויים, לאחר שהוא נמכר, הוא אומר תלכו אל כל הגויים. הוא לא אומר תלכו אל היהודים. זאת אומרת, יש פה ממש היפוך פאזה. תראה, אני, אם תרשה לי, אני אצטט את הדברים שאמר הרב יעקב עמדין. עמדין, הרב יאבץ, היאבץ? היאבץ, הוא אחד הרבנים, שלמרות שהוא היה אחד מהלוחמים הכי גדולים נגד השבתאות, זה עיקר הפרסום שלו, זאת אומרת, הוא ממש נלחם נגד השבתאות וחיסל אותם. בצורה מאוד אכזרית. למרות זאת, אותה אישיות, היא מעלה זכות בנוגע לישו, בצורה שזה, אין לזה תקדים, אני חושב, בין כל מה שאמר. אני גם נדהמתי לקרוא, וברשותך אני אצטט עכשיו את דבריו. אוקיי. אבל באמת,
גם לפי כותבי האבנגליון, אין שום יהודי רשאי לעזוב תורתו. מכאן נראה בבירור שהנוצרי ושלוחיו לא באו לבטל תורה מישראל חס וחלילה, אבל הוא הדבר אשר דיברתי, שלא בא זה כמחשבת כותבי האבנגליון, שבא הנוצרי לבטל דת היהדות לגמרי, רק לאומות בא לייסד להם דת מן אז והלאה. ואף היא לא חדשה, כי אם ישנה, אלה שבע מצוות בני נוח ששכחון וחזרו שלוחי הנוצרי ויסדן מחדש. אך כל זרע ישראל וכן הנימול ונכנס לדתם, הוא מחויב בשמירת כל מצוות התורה בלי שום גרעון. אבל לאומות העולם הניח שבע מצוות שנתחייבו בהן מאז, ומרגילה בפי שהנוצרי עשה טובה כפולה בעולם. מצד אחד חיזק תורת משה בכל עוז, כנל, ואין אחד מחכמים שדיבר יותר מזה בפה מלא בחיוב קיום נצחי לתורה. ומצד אחר לאומות העולם היטיב הרבה, שבטל עבודה זרה וזיקה להם במידות מוסריות, ובזה החמיר עליהם יותר מאוד מתורת משה כנודע. אני מבין, אריאל, שבכוונתך ליזום משפט חוזר לישו, על ידי עשרה מגדולי הרבנים שקיימים כיום, שבעצם מה זה המשפט הזה? מה צריך להיות שם? למה צריך לשפוט אותו מחדש? על מה הוא נשפט בכלל בעבר? או אם תוכל להרחיב בנושא קצת, בבקשה. אני לא יודע עד כמה המשפט שמתואר בברית החדשה הוא אמין, אבל בכל אופן, כפי שהוא מתואר שם, זה בכלל לא משפט על פי חוקי עם ישראל. זה בערב חג, זה בלילה, זה לא בלשכת הגזית, וכל הדברים האלה, ואין עדים, ואין התראה, ועדים על זה שהייתה התראה וכו'. זאת אומרת, המשפט בכלל לא מתנהל על פי חוקי התורה, שלא לדבר על זה שעל פי חוקי התורה אסור למסור יהודי לגוי. זה החטא הכי חמור. אז גם אם לא נתייחס למשפט הזה, מי ששופט את ישו מבחינתם ישראל, זה מה שעשו הגויים, מה שעשו הנוצרים בכל הדורות לעם ישראל, כל מיליוני היהודים שנרצחו בשמו על ידי נוצרים. אז ממילא זה בנוסף למיסיון ורשימה מאוד ארוכה, ככה שכל הדברים האלה לא מעידים, לא נותנים עדות מאוד טובה בנוגע לישו, בגלל ש מקובל לחשוב שמגלגלים זכות על ידי זכאי וחוב על ידי חייב. כלומר, תראו מה יצא ממנו, דבר כזה תמה, אז איך אנחנו יכולים לבוא ולהגיד שהוא היה טוב? אוקיי, זה כאילו דבר מובן מאליו. אז פשיטה שאם אנחנו רוצים לבחון מחדש את כל מה שאנחנו יודעים על הנושא הזה, אז יש הרבה הרבה מה שצריך לעבור ברור מצד היהדות האורתודוקסית. יש פה הרבה הרבה דברים שאנחנו לא יודעים, הרבה דברים שאנחנו חושבים שהם ככה והם לא ככה וכולי. זאת אומרת, יש פה הרבה דברים להעלות על פני השטח, להסביר אותם ולהסביר את כל למה פה זה חולק, זה במחלוקת נגד מה שאנחנו יודעים על משיח וכו' וכו'. זאת אומרת, זה נושא מאוד גדול שצריך לעבור בירור, והבירור הזה כשיגיע הזמן הוא חייב, זה חייב להיות בירור במלוא מובן המילה, לא איזושהי, לא להתייחס לנושא הזה כמו שעם ישראל מתייחס לנושא הזה בגלות, שהוא נמנע מלדבר על זה, ויותר התנהגות של בת יענה שהוא בכלל שומר על פרופיל הכי נמוך שאפשר בנושא הזה, אלא בצורה גאה, לאור היום, לאור כל אומות העולם, לעשות את זה בשידור חי עם עשרה הרבנים הכי גדולים שכביכול מייצגים את עשרת אחיו שמכרו אותו. פעולה בומבסטית שבסופו של דבר
מה שיצא מזה, שישבר הקרח, כל החומה שבין יהדות ונצרות תיפול, כל המשפט הזה, זה יהיה שיעור, זה יהיה שיעור לכל העולם על הנושא הזה. כל אחד נגד, כל אחד ישים את הטענות שלו נגד השני, אז הנושא הזה יעבור ברור בצורה כזאת, שזה יהיה הדבר הכי, הכי מפורסם והכי, איך אומרים, על זה ידבר כל העולם, תקופה מסוימת, יעסקו בזה, זה יהיה הנושא הכי אים, אז כמובן שזה חשוב. עכשיו, לפני שאנחנו מגיעים לנושא החשוב הזה והבובסטי הזה, אם יורשה לי לעצור אותך רגע, כן. אתה בעצם זורק פה פצצה רצינית, אתה מאתגר לא רק את הקהילה היהודית, אורתודוקסית, אתה גם מאתגר את הנוצרים. משום ש... גם הנוצרים לא ישעו כל כך מהר למסר שלך. לראות בן אדם עם חזות דתית, עם כיפה, בא ואומר דברים טובים על ישוע או על ישו, זה יתקבל בחשדנות. ואני רוצה קודם כל לסנגר עליך, והדבר השני להגיד שגם מי שמעוניין לשמוע יותר פרטים בנוגע לחזון שלך, הוא מוזמן להיכנס לאתר שלך, אנחנו שמים פה את הלינק, וכל אחד מוזמן להיכנס, גם הספר שלך נמצא באתר, ואפשר להוריד אותו בחינם, באמת לקריאה, לכל מי שדורש בעצם, אתה לא מסתיר את הדעות שלך. ואני מאוד מעריך אותך על האומץ הזה, אני חושב שאתה עושה פה דבר היסטורי, אתה תיארת לי את זה במילים, אם יורשה לי להשתמש במילים שלך, אתה תיארת את זה כמפץ גדול. חדש. אני מאמין שיש טעם בדבריך, ואני מאמין שיש לנו פה יהודי מהזרם ה... פרושי? האורתודוקסי, כן, יהודי האורתודוקסי, כן. שרוצה לעשות קירוב לבבות בין הנצרות ליהדות. ואני חושב שצריך לתמוך במטרה כזו. לא משנה אם אני ואתה יכולים לראות חלק מהדברים לא הכי בעין שווה, או אם אתה לדוגמה מדבר בשפה של גימטריה למשל, שאני לא מבין את השפה הזו, זה לא אומר שאתה טועה ואחר צודק, אתה רוצה לעשות פה דבר טוב, ואני חושב שחשוב שכל העולם יירתם אחרי המטרה הזו. אתה מדבר פה על שלום עולמי, אתה מדבר פה על דבר ענק. אם אני מבין נכון, אתה גם דיברת על אתה סיפרת לי קצת בשיחות האישיות בינינו, קצת על איך האסלאם גם קשור לכל התוראה הזו. מה יקרה לאסלאם ברגע שהיהדות והנצרות יעשו ביניהם שלום? בהחלט, אז יש תמיד שני שלב א', ולאחר מכן בשלב ב', וכשקטועים בסדר של הדברים צריכים לקרות, הדבר לא יכול להצליח. אם אנחנו רוצים לעשות שלום עם האסלאם, היום אין דרך שזה יצליח, כי לפני כן צריך להיות שלום עם עשיו, שנאמר נעשה ונשמע. קודם עשיו, נעשה, ואחרי זה נשמע ישמעאל. זה דרך התיקון, על פי סוד, על פי קבלה. עשיו נולד יהודי, אז יש לו ברור כיהודי, ישו הוא יהודי. ישמעאל הוא בן, הוא עבד כנעני, הוא בן השפחה, הוא לא יהודי. מוחמד הוא לא יהודי. אז במילא, לפני שאנחנו רוצים לתקן את הרחוק, כן. בוא נתחיל בקרוב. אנחנו קודם כל צריכים לעשות את הבירור עם הדברים שיותר קרובים אלינו. נוסף לכל זה, כתוב בקוראן שאם היהודים יעשו שלום עם הנוצרים, הם צריכים להיכנע להם. האסלאם צריך להיכנע לגוף הזה המאוחד של נוצרים ויהודים.
אם וכאשר יהיה. אז ממילא זה השלב הבא. עוד אם כבר נגענו בנושא הזה, כתוב בזוהר שבני אברהם מתקנים, מבררים את עשיו, כלומר אנשים שבשורש נשמתם קשורים לאברהם אבינו, בוא נאמר שאברהם הוא איש העולם הגדול, במנטליות שלו הוא, מה שנקרא היום שמאלני, הוא כלל אנושי, יצחק הוא איש ארץ ישראל, והוא בזוהר כתוב שבני יצחק מבררים את ישמעאל, כלומר, אנשים שהם מה שנקרא לאומיים, לאומנים, זאת אומרת אנשי ארץ ישראל, הם אלה שצריכים לברר דווקא את ישמעאל, והבירור הזה לא יכול לבוא לפני הבירור הזה. שלום עם העולם הערבי לא יכול לבוא לפני השלום עם עשיו. עכשיו, אברהם הוא בקבלה הוא מידת החסד. אברהם הוא אבי, אברהם זה אהבה, אברהם הוא איש העולם הגדול, כן, הוא האישיות האוניברסלית, הבחינה האוניברסלית של משיח בתורה, הוא כמו יוסף, כן? יוסף חוזר לבוקרו של אברהם אבינו כתוב. אברהם יצחק יעקב זה כמו בוקר צהריים ערב, יוסף חוזר לבוקרו של אברהם אבינו, בשניהם נאמר בוקר, אז את הנצרות אפשר וצריך לברר על ידי אהבה וקירוב, את האסלאם צריך לקרב על ידי מידת הדין, דווקא שזה יצחק. יצחק מייצג את הגבורה, את מידת הדין. לא נרחיב על האסלאם, זה עוד בזמן ולא העת, אבל... כן. בקשר מילה חדשה, מסר חדש. אתה אומר ליהדות הדתית האורתודוקסית, תחשבו מחדש על הנושא, תחשבו בצורה חיובית על היהודי, על האיש ההוא, ואולי נתחיל לנהל פה שיח חיובי כלפי אותו האיש בין היהודים לנוצרים. אוקיי, אבל בכלל לפני שנגיע לזה, בוא נאמר שאנחנו באקטואליה מסוימת של מאבק עם העולם הערבי. לב הבעיה נקרא יהודה שומרון ועזה. זה לב הבעיה, שזה ראשי תיבות ישוע. נושא רגיש מאוד. ישוע, ראשי תיבות ישוע. זאת אומרת, בוא נאמר שאנחנו, מה שקורה עכשיו זה שעם ישראל מנסה להתפטר מהשטחים האלה, קורא לזה שטחים, שטחים במרכאות, לתת את זה לישמעאל. כמו שמחו את יוסף לישמעאלים, ורק אחרי זה הם הגיעו למצרים, לנוצרים, אז ככה יש פה כאילו פעולה שזה נוגע לארץ ישראל. מה שנשאר לנו לאחר שהרזנו את עזה, העין נפלה, בדיוק כמו בשמו של ישוע, נשאר ישו, זה יוש, שזה אותיות ישו, זה לא ישע, זה יהודה שומרון ועזה, כנ"ל ישו זה לא יש, זה יהודה ושומרון, זה יוש, אז עשו טעות שקראו לזה ישע, כן? הערך הממוצע של יהודה ושומרון זה ישו בגימטריה. זאת אומרת, יהודה ועוד שומרון זה בגימטריה פעמיים ישו. הזכרת את מושג הגימטריה, הגימטריה זה פשוט גזרה שווה, חותמת מלכות של הקדוש ברוך הוא שיש פה גזרה שווה. אם אני מבין את הגזרה שווה זה סיפור אחר, כן, לפעמים יש גזרות שוות שהן לא מובנות, הן יכולים להישמע שטות, כן, אבל בכל אופן יש פה חותמת מלכות של הקדוש ברוך הוא שיש כאן גזרה שווה. יש למשל פסוק בישעיהו, ולא יעל שם ערבי, שזה ראשי תיבות ישוע. זאת אומרת, אם היינו קוראים לזה ישוע, היות והקדוש ברוך הוא הסתכל באורייתא, הסתכל בתורה וברא את העולם, אז לא היה שם ערבי. ולא יעל שם ערבי ראשי תיבות ישוע. אבל קראנו לזה ישע, שזה ראשי תיבות יעל שם ערבי. אז למה נתנו לזה את השם הלא נכון? כלומר, פגמנו בעם ישראל, מכרנו את יוסף, שלב א', שלב ב', במקום לקרוא לזה ישוע, קראנו לזה למחוזות האלה, קראנו לזה ישע, שזה דרך אגב בגימטריה מצרים,
כן? יש הרבה אנשים שחושבים שממצרים צריך דווקא לצאת. אז קראנו לזה ישע, קראנו לזה השם הלא נכון, ועל פי תורה, ישע זה יאש שם ערבי. אז מה אתה בא בטענות? שלב ב', פגמנו בתורה. שלב ג', אנחנו מפסידים את ארץ ישראל. זאת אומרת, עם ישראל, תורת ישראל, ארץ ישראל. ארץ ישראל זה בא במקום הקדוש ברוך הוא בעצמו, וכאילו הפוך על הפוך. אוקיי? עכשיו, מה שאני טוען שצריך קודם כל לעשות שלום עם הנוצרים לפני שאנחנו עושים שלום עם הישמעאלים. מה יקרה אם העם הנוצרי ידע, למשל, בתור דוגמה שיהודה שומרון ועזה זה ישוע? אז המשפט, החוזה של ישו כבר מתחיל. לאיזה צד אתה? אתה באמת חושב שעם ישראל צריך למכור את ישו מחדש? זו דעתך? צריך לתת את זה לערבים? אתה במשפט. הנוצר הוא במשפט, לא רק עם ישראל. למעשה, כל מי ששומע את המסר שלך לגבי ישו, ואני לא מדבר על יהודה, שומרון ואז, אני מדבר על אותו האיש, אותו אחד ש... אני אישית קורא לו משיח, אתה קורא לו משיח אגב? אותו האיש דרך אגב זה בגימטיה לא תרצח. וזה ראשי תיבות סופי תיבות שואה. היה לנו כן. לפני יומיים, יום השואה והגבורה. יש פסוק בתנך, יום שואה ומשואה, שזה ראשי תיבות ישו. זה דרך אגב, זה היה by the way. אוקיי, פשוט הזכרת את המושג הזה, אותו האיש, כאילו, לשון גנאי, לא להזכיר את שמו, כן, אז אומרים כן. אותו האיש. נכון, האיש, ואתה... האיש זה בגימטיה ישו. האיש כן. בגימטיה ישו, אותו האיש בגימטיה דיברה בתורה לא תרצח. כן. אתה שם סוג של סכין בלבבות של כל מי ששומע את המסר הזה, כי הוא יצטרך להחליט האם הוא לכאן או האם הוא לכאן. אני באופן אישי החלטתי לשתף איתך פעולה, ואני מאמין בחזון הזה, אני מאמין בריצוי בין יהדות לנצרות, אני מאמין שזה יכול להביא באמת שינוי עולמי, ואני מאחל לך בהצלחה, אתה יודע שאני אעשה כל מה שאני יכול לעזור, אני חושב שתמו שאלותיי, אלא אם יש לך משהו להוסיף שחשוב לך לומר, אולי לפנות לקהל החרדי שרואה את הסרטון הזה. אוקיי, אוקיי, פשוט שאלת אותי לגבי המשפט חוזר, אני חייב להוסיף על זה כמה מילים. המשפט החוזר זה בוא נאמר שלב ג' בתוכנית שלנו, זה השלב הבומבסטי. יש בחסידות סוד שנקרא חשמל או חשמלמל, זה קוראים לזה הכנעה הבדלה מתקה. קודם כל שותקים, אחרי זה מבררים, ואחרי זה יוצאים בקול גדול בגילוי. חש זה נקרא לשתוק, מל זה נקרא או לברר, להוציא את המוץ מן החיטה, ומל זה מי ימלא לגבורות השם, זה לדבר, להעיר וכו', בקול גדול. לפני שאנחנו מגיעים למשפט חוזר של ישו, יש פעולה שצריכה לעשות, לפני ובשקט, שהיא קודם כל פעולה של פדיון הבן, כלומר, מעין טקס, כמו שעושים עם כהן גדול כאשר יש למישהו בן בכור, אז על פי תורה הוא צריך לבדות, את הבן הבכור מדי הכהן על ידי 5 שקלים, סלעים, בלשון חזק. זאת אומרת, יש בבכור קדושה ששייכת במהות לכהן, הכהנים באו במקום הבכורות, אז ממילא כשיש לך בן בכור, אם אתה לא פודה אותו, הוא כאילו שייך לכהן, אז אתה צריך לבדות אותו. הכהן הוא בחינת גואל אדם הכללי של עם ישראל, הוא בא במקום עשיו בקדושה. הוא חי על חרבו, כלומר הוא חי מתרומות, דם זה כמו כסף, דם זה כסף בעברית.
ויש גם כן מעין פעולה כזאת בין יעקב ועשיו. זאת אומרת, יעקב קונה את הבכורה מעשיו. כן, יש שם, אל ייתן לי נא מן האדום, האדום הזה, תן לי שני דמים. כלומר, יש פה שתי ניצוצות, שתי בחינות של בכורה שיעקב פודה מעשיו. יש שתי בחינות בבכורה, ויש שתי ניצוצות שאנחנו רוצים להחזיר לעם ישראל. אחד מהם זה עשיו, שנולד יהודי ויש לו ברוך כיהודי. כלומר, עשיו מייצג אומנם את היצר הרע, הוא מייצר את הגוף, אבל כל הדברים האלה הם צריכים להיות גם בקדושה. יש מקום לגוף בקדושה, לא רק זה שיש מקום, זה הבכורה, זה הדבר הכי חשוב מצד האמת העליונה. הוא הבכור, הוא המלך. נשמה זה רק משנה, אותם אותיות למלך, זה רק שני למלכות. המלך, למשל בן דוד, דוד שהיה אדמוני כמו עשיו, כן, והוא נלחם מלחמות וכו'. הבחינה הזאת, היצר הרע בקדושה, אוי. כן, אז היצר הרע, הגוף, הוא מאוד חשוב בקדושה. הבחינה השנייה של הבכורה זה סוד יוסף. יוסף הוא בכור לאמו. מצוות פדיון הבן חלה גם כן על בנים בכורים מצד אמם, לא דווקא מצד אביהם. אז יוסף יש לו את הבחינה הזאת של הבכורה, אז יש פה שתי בחינות של בכורה שצריך לבדות מן הכהן. אז הכהן כמייצג את עשיו, אז הוא מעין מישהו בעם ישראל שמייצג את כל העולם העשיוי, כלומר את כל הנצרות, שהיא אומנם היא קיבלה דת מאוד רוחנית שזה יוסף, יוסף הוא נשמה, הוא רוחני, אבל הם עצמם, הם על פי המסורת היהודית, הם נקראים עשיו, ואין בזה שום רע בעשיו, אני לא פה אומר עשיו בשבילה, אבל ככה זה נקרא, ככה אנחנו, הגלות הזאת נקראת גלות אדום, אדום זה עשיו. זה דרך אגב, גלות אדום זה בגימטריה גלות וגאולה. זאת אומרת, אנחנו חושבים שצריך לצאת מן הגלות, לא צריך להיכנס לגלות. וזה הגאולה. כלומר, חז ושלום אני לא אומר שצריך להתנצר, אבל לפני שאנחנו יכולים לצאת מן הגלות, ממצרים, אנחנו חייבים, בשביל לצאת משם ברכוש גדול, אנחנו חייבים להבין מה החמצנו בגלות. אם אנחנו עדיין יושבים פה 2000 שנה, אז החמצנו פה משהו, ולכן להיכנס לגלות, הכוונה למצוא את יוסף במצרים. כל עוד לא מצאנו את יוסף במצרים, כלומר יוסף שמייצג את כל הניצוצות הקדושים שיש פה בתוך הגלות הזאת, את נקודת הצדיק שיש בכל עניין, כל עוד אנחנו לא מזהים את זה, כחלק של הקדושה ולא פודים את זה, אז אנחנו עדיין בגלות, אז אנחנו רוצים לעשות פעולה של פדיון הבן, שבאופן פורמלי אנחנו מחזירים לעם ישראל גם את עשיו וגם את ישו. לבלתי יידח ממנו נידח בגימטיה עשיו ועוד ישו. יש בזה דרך אגב בדילוגי אותיות של 5, אותיות ימח, אחרי הזוד היוד של לבלתי. ובלתי יידח ממנו נידח בגימטיה עשיו וישו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, אם הוא רוצה להגיד לנו בפסוק הזה, למי הוא מתכוון, אחי, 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 אז הוא מתכוון עשיו פלוס ישו. אוקיי, זה נקרא גזרה שווה, שיש פה כאילו, הוא נותן לך רמז מן השמיים, למה בדיוק אני הכי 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 מתכוון כשאני אומר את המילה, את הפסוק הזה. אם אפשר כמה מילים אני אתן לקהל החילוני שנייה, בקשר למה שאתה אמרת עכשיו, אתה דיברת על יוסף שאחיו מחרו, בעצם זה סיפור מתוך התנך, שבו יוסף היה חולם חלומות, היה מתנבא, והאחים קינו בו, ופשוט מחרו אותו לגויים, והוא היה שם עבד. ובסוף, אפשר לראות בסוף הסיפור שיש ריצוי, שיוסף והאחים נפגשים מחדש, ויוסף לא כועס עליהם, הוא אומר, אתם חשבתם עליי רעה, אבל אני חשבתי עליכם טובה, ואתה משווה את הסיפור הזה לסיפור של ישו,
שנמכר לגלות על ידי אחיו היהודים, ואנחנו צריכים לעשות את הריצוי הזה. ברגע שנעשה את הריצוי, הוא גם יפעל כמו יוסף, לא יהיה פה כעסים, זה יהיה מצב של חזרה בתשובה טוטלית, הביטו אליו את אשר דקרו, וספדו עליו כמספד על היחיד, כאמר על הבכור. וזה דבר מדהים, אריאל, שאני שמח שאני חי בתקופה הזאת. איך אתם אומרים, האורתודוקס, שהחיינו? שהחיינו. וכימנו הגענו לזמן הזה. אמן. אז רק אני רק אשלים את, את הקטע עם פדיון הבן. כמו שאמרנו, אנחנו רוצים לעשות את הטקס הזה קודם כל בצנעה, עם אולי התוועדות עם 10 אנשים, אנחנו נצלם את זה, אנחנו ננציח את, את הרגע ההיסטורי הזה, אבל אנחנו עדיין לא נספר את זה כשנעשה את זה, לא נגיד הנה עשינו את זה ונצא מיד בקול גדול, אלא מיד לך שנעשה את הטקס הזה, השלב הבא זה יהיה עבודת הבירורים בין מי שמייצג בעיניי את היהדות האורתודוקסית, שזה גדול הרבנים בארץ, גדול המקובלים, ואני כנציג של אסף, כאילו אנחנו צריכים ביחד לעבור תהליך גם של בירורים, אנחנו חייבים להגיע למה שנקרא עמק השווה, הוא עמק המלך, עמק שווה הוא עמק המלך, אבל הביטוי היום הוא עמק השווה, שזה בגימטיה השווה, בגימטיה ישו, דרך אגב, זה כאילו, או והלחוש, שניהם יחדיו ראשי תיבות ישו, אנחנו חייבים ללכת ביחד בסופו של דבר בנושא הזה, על מה שאני אקריב בצורה חיובית את, את רבי, בוא נאמר שרבי הוא יצחק ואני כהן, אני אברהם, אני מעלה אותו כקורבן, להגיד שהוא מחזיר את ישו לעם ישראל, זה כמו להקריב אותו, מהרבה בחינות, זה לא דבר פשוט, אבל זה חייב, התהליך הזה חייב לעשות פעולת בירור השעה עד ש... אנחנו מגיעים להסכמה מוחלטת, וגם באותה תקופה עד שהם מגיעים להסכמה, אנחנו עושים את כל פעולות ההכנה, בשביל לצאת לעולם עם הצהרה מעין זאת. על מנת שכשזה יצא לעולם, זה לא יהיה עוד פעם שבירת הכלים, זה לא יהיה מכירת יוסף מחדש, אלא עם ישראל יוכל להתמודד עם זה, ויוכל להכיל את זה. על מה אנחנו מדברים פה, כל ההיבטים של הנושא הזה, איך להציג אותם עם סרטים, עם ספרים, עם, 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 עם מוזיקה, כן, אני מוזיקאי כאמור. מוזיקה זה תמיד היה חלק בעבודת בית המקדש, וכתוב בתנך שאנשים היו מתנבאים ביחד עם המוזיקה, אפשר לראות את ההשפעה שלה במישור הרוחני, בתוך, בין דפי התנך בעצם, זה לא סוד. בהחלט, וכשרוצים לדבר, כתוב דרך ארץ קדמה לתורה. דרך ארץ זה כמו לחרוש את האדמה לפני שאתה זורע. לחרוש את האדמה זה גם כן כמו להחריש את האוזניים עם רוק אנד רול. אתה מבין? זאת אומרת, מוזיקה זה מאוד חשוב בשביל להעביר את המסר, על מנת שהכלי, על פי חוקי הטבע, יהיה רך, יהיה יותר מוכן לשמוע את התורות הקשות שאנחנו מנסים להשפיע עליהן. אוקיי? אז כמו שאמרתי, אין רק את המסר של מוזיקה במילה ציפור, שאמרתי שקראתי לספר שלי בהתחלה ציפור מדברת חן, יש גם את המסר של בכלל תורה חדשה, מאיתי תצא, מאיתי זה בגימטיה טוב, טוב זה מתייחס לסבא כבל הכאוס, זה כמו תורת הכאוס היום במדע, אז מדובר גם כן על תורת עשיו, שזה מושג חדש לגמרי, זאת אומרת יש לנו הרבה חידושי תורה, מה זה תורת עשיו, אוקיי? שהתורה ניתנה במזל תאומי, המנת שאם יבוא עשיו ויעשה תשובה, אז התורה תהיה רלוונטית גם בשבילו, כמו שאמרו חז"ל בנושא הזה. אוקיי? אז צריכים לעשות הרבה הכנות, כולל מוזיקה, וכשאנחנו הגענו להסכמה והכל מוכן, אז אנחנו יוצאים בהצהרה בומבסטית, רבותיי, עשינו כך וכך, עכשיו אתם כולכם, כל אחד באופן אישי, מתבקש לעשות פעולה של פדיון הבן באופן סמלי, כלומר,
אתה מזדהה עם הפעולה או אתה לא מזדהה, וגם כן במקביל ארגון המשפט חוזר לישו בצורה הכי בומבסטית שיש, בצורה כזאת שלא יהיה בן אדם אחד בעולם שלא ישמע את כל ההיבטים שקשורים לנושא הזה, מפה, מכאן, מהצד הזה ומהצד הזה. אוקיי? ורק השלב הזה של המשפט חוזר יוביל לשלבים הבאים של סנהדרין וכולי, עד לביאת משיח ממש. זאת אומרת, זה כאילו כל ההכנות, הכנות יוד כהונה דרך אגב, כל ההכנות שצריכות להיעשות בשביל שיוכל לבוא המשיח, בעזרת השם. תודה אריאל, המון תודה על השיחה הזאת. אני מבחינתי מרגיש שלם עם הרעיון הזה, ואני לא חושב שצריך להוסיף עוד, אלא אם כן שוב יש לך משהו להוסיף. לא, אני חושב שפחות או יותר מיצינו את הנושא עם התוכנית כפי שהיא באמת, בלי כחל וסרק. אתה מבין, זה מאוד מסחרי לבוא ולהגיד אני רוצה לעשות משפט חוזר עם ישו, כן, אז זה תפס כאילו, זה מעניין את אנשים, וואה, משפט חוזר לישו, זה כבר נעשה, עשו כל מיני קבוצות משפט חוזר לישו, לכאורה אין חדש תחת השמש. אנחנו צריכים להבין שאנחנו לא ממהרים עם הדבר הזה, חייבת להיות לזה כל ההכנה הדרושה, עד שהפעם באמת זה יהיה רציני. אני שוב פעם רוצה להפנות גם לאתר שלך, אנחנו נשים פה את הקישור, ולהמליץ לאנשים לחקור ולבדוק.